יום 30 לנובמבר. זהו, די, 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 די. יפה, איתי, כל הכבוד. כל הכבוד, כן, לזוז, אם הכדור בא לידך, תזוז טיפה. תקשיב לאבא, להוראות. תקשיב להוראות, בבקשה. עמידת מוצא, איתי. שיעור שישי של איתי או חמישי. אורן ביטאי מכה. מעולה, יוצא מן הכלל. לא חזק רבות, חזק מכוון אליי, אני מחזיק. לא ראיתי סיום תנועה. תגיע לכדור וסיום תנועה. תקרק עם זה, תיכנס פה, תיכנס פה אלה. תראה, אתה מחזיק אותו חמש מטרו אליי. לא ראיתי סיום תנועה, סיום תנועה. איזה יופי. האחרון היה מהר מדי.
ראיתי לאן. אל תמהר. אתה צריך לכוון אותו, אתה מכוון לאן, זה יותר טוב מהמהר. משוייה. וסל! וואו! יש לנו בסטון. מה קרה? לא ראיתי ארוך, אתה כתב. יד ארוך, יופי. יופי, לאט. לאט. מצוין. לאט. לארוך. כן. לא ראיתי שום תנועה. למה אתה קופץ פתאום הכל מהר? מה קרה? לחץ? מה אתה בהיסטריה? רק כדור, תסתכל איפה הוא ולאט עם הידיים. לאט מוטי. יופי, עוד פעם. תעשה לכדור, לאט. מעולה. לאט. לכתר. לאט. עוד פעם. לאט. הכדור מסתובב ורגל. יופי, אז הקוצה מסתובב ורגל. אחרי קצת פתוח מידת קוצה, זה המידת קוצה. מסתובב ורגל. עוד פעם, מידת קוצה. מסתובב ורגל, לא לקחת. מסתובב. עוד פעם, לא ראיתי רגל. לא ראיתי רגל. מסתובב ורגל, בלי לקחת מחבטה. תראה, מגיע כדור, אתה מסתובב כאילו שני רגליים הם על הקו. בדיוק, המחבט קדימה. שני רגליים על הקו, מחבט קדימה. מחבט קצת פתוח. גם פה, מחבט למעלה. טוב, מחבט למעלה, ועדיין יותר קרובים לגוף, תראה. לא ככה. קרוב לגוף. יופי, תרים את המחבט קצת. יופי, מסתובב, מוצא. איזה רגל לא ראיתי. איזה רגל הוריד? איזה רגל צריך להגיד? יופי, בידיים קדימה. תראה לי רגל, ידיים. רגל, ידיים קדימה. מי לקחת מחבט אחורה? תגיע כדור, שים רגל. שים רגל. בוא בוא. תראה, שים רגל. שים רגל. עצור. מי לקחת? לא יש לי. רק פה. נדבע כדור, אחר הכל חופשי. אתה לא מחזיק את המחבט כמו מופקד. יופי, מסתובב. רגע, לא לקחת יד אחורה, מסתובב, יד קדימה. עוד יותר קדימה לתפוס. יפה, תפוס קדימה. אור, תפוס. יד קדימה לא ראיתי, קדימה. זהו. כשאני אומר קדימה, מסתובב, היד כמה שיותר קדימה. זה הצידה. זה הצידה, תפוס את הכל. זה קדימה, זה הצידה. תפוס קדימה. גם פה. אז כמה שיותר קדימה, כאילו יתפוס אותו איך שהוא עובר את הרשת, אתה נותן אותו מחר. זה הצידה. זה מול הגוף, זה הצידה. קדימה זה הרבה יותר קדימה. קדימה. אחורה שתי צעדים. הופה! כמה יותר קדימה יותר טוב לנו. קחת קצת יד אחורה. אין אחורה, הכל רק קדימה. קבוצה, רק קדימה. רק קדימה. כל הכבוד. רק קדימה. לקחת אחורה. עוד פעם פורי, תתקן, רק קדימה. רק קדימה. ובא הפתעה, מה עושים? היה הפתעה, לא היית מוכן.
חמישי, שישי, לא יותר. לא רע, אחרי חמישה שיעורים ככה, איתי? חמישה שיעורים ככה, זה יפה. איתי, מה התנועה הכי טובה שלך, אתה חושב? תראה לי. עדיין למעלה. בוא קדימה שתי צעדים. הוא בא למעלה כדור, תוריד אותו לרצפה. מצוין, לרצפה בלי כוח. חלש. ולך אחורה צעד אחד, תפסיק לך לדעת ברשת. וסיום תנועה ליד הכיס, אתה זוכר? תומע מפה. ליד הכיס. אוקיי. תוריד אותו לרצפה לכיס. לא, תהיה מרוכז, תהיה מרוכז. איתי לומד לעשות סר.
רחוק ולכיש. רחוק ולכיש. עוד רחוק. רחוק. יופי, עכשיו עובר את הריש. רחוק. לא היה. עובר ריש. טוב מאוד, עכשיו גם באמצע. רחוק. תקל עליי, תקל אותי. רחוק, ולהגיד. לא מוריד אותו ישר למטה. רחוק, ואחר כך רחיש. בלי כוח. רק טכניקה. רעל חמוד. רחוק, ולהגיד. נוציא לך עוד יותר. רחוק. אז אין לך כוח. אין לך חמוד. עוד פעם. שדיים למעלה. עד. הופ, רחוק. מצוין, רחוק. את רוצה, אנחנו יכולים לצלם גם אתכם. 10 שקל לשעה. 15. הופ. מה שכן, חצי שעה עוברת מהר. טעים? גג הזה משוכן. זהו. בוא גוגי, בוא. בוא, בוא. בוא, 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 בוא. ימי ימי, תיגד. לא, גוגי, אל תתקרב אין, אתה מגוחלך. וכן מחק כפיים, וכן מחק כפיים, כמה שאתה מוצר. איזה כיף. בבריאות. גיא יאכל אשכולית ועגבניות ומלפפון. ביי ביי.
עשרי לה, 11, גיא בן 8 חודשים וחצי. גיא, איפה אור? גיא, איפה אור? כל הכבוד, גגלי, כל הכבוד.
תלם אותו איך הוא משחק עם אבא בבוקר כי את עוד יודעת אבל כל זה שלך רטוב אולי הגיע הזמן להוריד לך את הרטוב הזה ולהחליף לך לאחד אחר יבש מה אתה אומר? זה רטוב לגמרי אמא מצלמת צריך להתנהג יפה, זה פה כבר דבר נכים. אתה מסתיר אותו, מיק. מקרוב ומרחוק מישי? אולי נלך יאללה תסתדרי ביי ביי גיא ביי ביי בוא נזרוק אותו אצלו מה יש? חשבתי שאת לא רוצה שיזמרו אותך. לא, כאילו בקרה. זה ישמעו אותי, ביחה. ורציתי שיסתכל לכיוון שלה. גיא, איפה אור? איפה אור? אור! איפה אור? נכון, איפה אור? צריך להדליק אור. סבא מדליק אור. איפה אור? יושב בכיוון הזה. אור. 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 איזה יופי של אור. גיא, איפה כדור? איפה כדור? כדור? איפה כדור? איפה כדור? הנה כדור! כדור! כדור, נכון? יופי, הנה כדור.
אני מגיע אלייך, אחת אותו. תראה, אני משוריינת, תסתכלי. למה? ראיתי. מי בא לבקר אותי? מי בא לבקר אותי? תשפוט שאתה. שמנדריק קטן. שמנדריק יפה. מה אתה מחפש, פאצ'ה? תשמע, איתי? איתי? אמא, לא רואים אותך. איזה תמונה רעמה הגדילה ושעת עם הסמלה על הפנים היא כבר איננה היא יצאים אותי יש לי, היא מגסירה עכשיו תמזבזי, תמזבזי אדי מה יש בטלוויזיה? אמא, אני לא מצלמת אותך. טעים גגה. כן? עוד 3 ימים ובין 9 חודשים.
אני אוכל אותו. אני אוכל אותו. אמם, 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 אני אוכל אותו, אמם. אוי, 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 אוי. ביי. נראה מה הם לבוא ביי. כן, לא עזר. תשאיר לי בפלאפון? כן. Thank you.